ברשות כבוד ראש הישיבה הגאון הרב יהודה כהן שמשמרו וחייהו, שזכה להעמיד אלפי תלמידים בין פורת יוסף ופורת עליים, כולם יראי שמיים, תלמידי חכמים, זה אחד הישיבות הטובות ביותר שלנו, הציבור הספרדי. שם אני יודע שבליל שבת קובעים הבחורים ללמוד את הספרים של מרן, יבי עומר, יחווה דעת, אשרים ואשרי חלקם, ככה הם בקיאים בכל חלקי התורה, לא מצטמצמים רק בחלק מסוים מהתורה, אשרים ואשרי חלקם. אני מברך את ראש הישיבה שיזכה להעמיד תלמידים הרבה, ועוד ירווה נחת לכל יוצא חלציו, וגם התלמידים שהם כמו בנים. אנחנו נתחיל בהלכות ארבע פרשיות בפורים, שנו רק שלוש שבתות לדבר על זה. שבת הבאה, פרשת פיקודי, אנחנו קוראים שני ספרים. בספר אחד פרשת השבוע, ספר השני מוציאים, קוראים פרשת שקלים. זה על פי הגמרא, מסכת מגילה, בדף כ"ט עמוד ב'. שם כתוב שהיו מכריזים באחד באדר, היו מכריזים להביא תרומה חדשה. כל אחד ואחד צריך להביא מחצית השקל, כי מאלף בניסן, כל הקורבנות, תמיד של בוקר, תמיד של בין הערביים, וכן הקורבנות של החגים, הכל מתרומה חדשה. היו צריכים להכריז מאלף באדר, שכל אחד ואחד, יש לו 30 יום עד אלף ניסן, להביא את המחצית השקל לבית המקדש. תקנו כנגד זה, שקוראים בספר תורה, פרשת שקלים, מבחינת נשמה פרים, שפתנו. ברש"י, בסוגיה שם משמע יותר מזה, משמע שכבר אז היו קוראים פרשת שקלים, וזה היה הכרזה. איך מכריזים על השקלים בראש חודש אדר? מכריזים בשבת סמוכה לראש חודש, כמו שבת הבאה, מכריזים על ידי קריאת התורה, קוראים פרשת שקלים, פרשת כתיסה, וזה מזכיר לציבור להביא את המחצית השקל. ככה משמע מרש"י. והרמב"ם משמע לא ככה. הרמב"ם משמע שהיו שליחי בדין, היו הולכים מעיר לעיר, ממקום למקום, ומכריזים על השקלים. זאת אומרת, לא קשור לקריאת התורה. קריאת התורה זה בא אחר כך. שליחי בדין הם היו מכריזים. למעשה ככה משמע גם בירושלמי, בהתחלה של מסכת מגילה. והרמב"ם דרך כלל הולך כמו הירושלמי. בגמרא שאני לא כתוב את הדברים האלו לידיעה, זה מפורש יותר בירושלמי, לכן הרמב"ן תפס כמו הירושלמי. המאירי עשה כמו פשרה. אומר, היו מכריזים על שליחי בית הדין, בכל עיר, בכל מקום מקום, היו מכריזים להרים מחצית השקל. אבל גם כן, עכשיו, שחרב בית המקדש, קוראים פרשת שקלים, מבחינת נשמה פרים שפתנו. זה גם הכרזה וגם נשמה פרים שפתנו. המאירי עשה את שניהם ביחד. בכל אופן, מה שאנחנו קוראים פרשת שקלים, פשטות, זה תקנת חכמים. יש איזה עוד טעם, כתוב בירושלמי, וגם במסכת סופרים. אמר הקדוש ברוך הוא, הוא צפה ברוח, הקדוש ברוך הוא ידע, הקדוש ברוך הוא, ידע שהמן עתיד לשקול 10,000 כרכר כסף, על ידי עושה המלאכה, שיקח את כל העם, לשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים. אמר הקדוש ברוך הוא, הקדימו אתם שקליכם לשקליו של אותו רשע. ולכן ציווה אותם, פרשת כתיסה, ציווה אותם שעשו מחצית השקל כדי לכפר המן הרשע שקל 10,000 כיכר כסף על ידי עשה המלאכה. זה טעם נוסף לפרשת שקלים. אבל עיקר הטעם זה להכריז על השקלים, על מחצית השקל. היום בימינו אין לנו מחצית השקל, כולם יודעים, יש לנו זכר למחצית השקל. המעות האלו עושים את זה בשביל אברכי ישיבות, בני תורה. אברכי ישיבות היום יש להם מסכנים, צער גדול, אחרי מה שעשו להם קיצוצים, הממשלה, כולם יודעים את זה, יש להם צער גדול. לכן היום, דבר ראשון, המצווה הטובה ביותר, כתוב במדרש, במשלה, כתוב, אם ביקשת לעשות צדקה, עשה עם המלא תורה. יש כמה קרנות של צדקות, שמחלקים כל מיני סלי מזון, כל מיני צ'קים. השבוע, היו אצלי כמה ראשי הקרנות, ובאו לדבר איתי, רוצים גם המלצה, ורוצים לחלק. אמרתי, הדבר ראשון, בראש ובראשונה, שימו בראש מעייניכם את אברכי הישיבות. יש לכם בעל הבית שהוא זקוק, יש לכם אברך שהוא זקוק, ראש בראשונה אברך, עם כל הכבוד. כולם זקוקים, כולם צריכים, אבל עשיים עמלי תורה. אלו שיושבים ועוסקים בתורה, מסכנים, יש להם 7-8 ילדים, אפילו פחות, אבל
יש להם נטל של חובות, לפעד עם האשה לא עובדת. לכן, זכר מצית השקל שנותנים, יתנו את זה דווקא בעיקר לדמי תורה, לאברכי ישיבות. לא לישיבות עצמם, אלא יתנו את זה ישירות לאברכים. כל אחד לחפש איפה יש אברכים. היום, ברוך השם, לא קשה למצוא. לפני 50 שנה אני זוכר, כשהיינו צעירים, הייתי צריך לחפש בנרות אברכי ישיבות. כמה היה בני ישיבות, כמה היה אברכי ישיבות. היה אצלנו נדבר, אצלנו הספרדים, כמה היה. יותר מעט, מרן היה מתפלל בפורים, כאן לברוכוף, כאן קרוב. אני זוכר, אחרי התפילה בפורים, היינו הולכים למוסיוף, והיה מחפש שם עניים, כדי לתת להם מתנות לאביונים, לתת להם. אז לא היה הרבה אברכי ישיבות, לא היה הרבה אנשים שנצחחים כמו היום. היום לצערנו הרב, כל כך הרבה צד אחד שמחתנו, שרבו אברכי ישיבות, אבל זקוקים הרבה. אני זוכר, באלול, תפשין כפתת, הייתה הלוויה של הרב יוסף שלום כהנמן, ראש ישיבת פונוביץ'. מרן, זכר צדיק לברכה, הוא היה הרב הראשי בתל אביב. והוא הלך ללוויה שלו. אני הלכתי איתו עם מרן, הייתי נער צעיר, הלכתי איתו. היה שם הספדים, הספדים שם ביידיש, הרב שח, הרב שמואל רוזובסקי, הרב רובסקי, כולם דיברו ביידיש. מרן לא יודע יידיש, הוא יודע ערבית, הוא יודע יידיש. מה יעשה בכל ההספדים האלו? ביטול תורה. אני עומד לידו, אני שומע אותו, שומר את כל המשניות, כסדר, מילה במילה, ברכות, שבת, עירובין, פסחים, הרבה מסכתות, הוא גמר. הוא משמיע לאוזנו וגם לאוזני, שגם אני אשמע, כל המשניות, מילה במילה, בצורה מסודרת, בעל פה. טוב, נגמרו ההספדים, התחילו אנשים ללכת, התחילה הלוויה לצאת. אני מסתכל, ואז אני אומר למרן, אבא, לפני 45 שנה, אבא, תראה, כולם אשכנזים. טוב, ברוך השם, מפרט הסבב, איפה הספרדים שלנו? למה לנו הספרדים אין ככה בבחור הישיבות? מסתכל האבא, נכון? רואים, רובם היו נראים אשכנזים, נראים. היה מתי מעט, כמה היו ספרדים אז. הרב פונה אליי ואומר לי, יבוא יום, אני מבטיח לך, גם אצלנו הספרדים ככה יהיה. לא בלוויות, חס ושלום, אלא בשמחות, אבל גם אצלנו הספרדים ככה יהיה. ברוך השם, היום רואים את זה כמה יש אברכי ישיבות. וכאשר יענו אותו, כן יבא וכן יפוץ. כמה שעושים גזרות על אברכים, על בני ישיבות, כאשר יענו אותו, כן יבא וכן יפוץ. רק צריך לעזור להם. עכשיו צריך לעזור להם ביתר סט וביתר עוז. אחרי כל הקיצוצים שעשו בעולם הישיבות, לאברכים ולבחור הישיבות, כמה שאפשר לעזור להם. אז כן, המטרה של קריאת פרשת שקלים, זה לעורר את העם, לזכור, יש לנו מצוות זכר למחצית השקל. להיזהר, לא להגיד הרי זה מחצית השקל. אין לנו קורבנות היום. אלא להגיד, זכר למחצית השקל, וייתן את זה. יש עוד מחלוקת בראשונים, באחרונים, קריאת פרשת זכור, זה דאורייתא או דרבנן, סליחה, שקלים. זכור כולם יודעים, כן? שקלים. דאורייתא או דרבנן. החידה כותב בספרו יאיר אוזן, פלא. הוא אומר, שם יש לי תוספות ישנים, כתב יד, תחת ידו, שם כתוב שיש בברכות בדף י"ג עמוד א', שם כתוב, היה קורא בתורה, אם כיוון ליבו לצאת, יצא. הגמרא מסבירה, צריך שיהיה קריאה של חובה, כיוון ליבו לצאת, יצא. אם לא כיוון ליבו לצאת, לא יצא. איזה קריאה? תוספות קודמים שמה, כגון פרשת זכור. התוספות השנים כתוב, כגון פרשת שקלים, זכור ופרה. מה כתוב שמה? שגם פרשת שקלים, זה דאורייתא. בגינת ורדים, הוא כותב, שיש פתגם אצל החכמים, אצל רבנן, שאומרים כל ארבעה פרשיות, כולם דאורייתא. ואני לא מצאתי. איפה כתוב בתורה לקרוא פרשת שקלים, או לקרוא פרשת החודש? זכור, אנחנו נראה בתכף בהמשך. וכן פרה, נראה בהמשך. אבל שקלים והחודש? אומר, אבל זה מרגלה, פומיו די רבנן. ככה מרגלה בפומיו, שכל ארבעה פרשיות כולם דאורייתא. וזה דוח הגדול. גם בספר פרח שושן, גם כותב ככה. שהיו חכמים רגילים להגיד, ארבעה פרשיות דאורייתא. איפה זה כתוב? הוא מפרש, פרח שושן מפרש, הכוונה שזה מעיקר הדין. זה הפירוש דאורייתא. הגמרא במסכת ברכות אומרת, שען נהלל דראש חודש דלאו דאורייתא. איך אומרת הגמרא? מה משמע? שער ההללים זה כן דאורייתא? איפה כתוב בתורה לקרוא הלל בפסח, בשבועות? איפה כתוב בתורה לקרוא הלל? זה דאורייתא? איפה כתוב? הגמרא משמע? הליל דראש חודש, לאו דאורייתא. משמע שאר החגים, זה דאורייתא. איך? אלא מפרשים הראשונים, לאו דאורייתא פירוש הוא לאו מהדין, אלא זה מנהג בעלמא. הליל דראש חודש זה לא מן הדין, מנהג בעלמא. לכן, ידוע שדעת הרמב״ם,
שלא מברכים על ההלל, שגשנו מצותיו וציוונו לקרוא את ההלל. מי ציווה אותך? זה מנהג, נכון? מנהג ישראל, כולם ככה נוהגים. לכן לא מברכים על ההלל בראש חודש. אשכנזים מברכים, דעת רבנו תם, כמו שמנהג פשט בכל ישראל, שייך לומר על זה וציוונו. וציוונו, מנהג ככה נהגו העולם. אבל דעת הרמב״ם לא ככה. מרן בשולחן ערוך, הרבה פעמים פוסק הלכה. רוב הפעמים פוסק הלכה, דין. יש מקומות שמרן ציין מנהג. יש רב אחד, הגיע עכשיו מחוץ לארץ, שמעתי, הוא הולך לכמה כוללים, ומדבר איתם, ומחסק אומר להם, צריכים לברך על ההלל בראש חודש. כן, ככה מנהג מרוקו, צריכים לברך בראש חודש. הולך לכמה כוללים, אני אתפלא עליו. הרי כאן מרן תולה את זה במנהג. מרן כותב, מנהג חוץ לארץ, לברך על ההלל בראש חודש. מה זה חוץ לארץ? צרפת, ספרד, מרוקו, מנהג חוץ לארץ, כן, מברכים, ככה מנהג. וכל מנהג לא אומרים להם סבן. ממשיך מרן ואומר, אבל מנהג ארץ ישראל לא מברכים על ראש חודש. ואתה נמצא בארץ ישראל. מה תעשה מנהג של חוץ לארץ? כאן מרן לא כותב את זה בהלכה. כאן מרן תלה את זה במנהג. המנהג בארץ ישראל, כולם מעידים, כמו דעת השולחן ערוך, כמו דעת הרמב״ם, שלא מברכים. למה להיכנס לכתחילה בברכה, ספק ברכה לבטלה? לפי דעת מרן ביבי עומר חלק ה', אדם ששומע ברכה על ההלל בראש חודש לא עונה אמן, וזה ספק אמן יתומה. אמנם אם יבוא אצלנו עכשיו אשכנזי שהוא עושה כדעת רבנו תם, כדעת הרמה, הוא יבוא ישאל אותנו, אם יבוא ישאל אותנו, הרב נברך על ההלל בראש חודש? מה נגיד לו? כן, תברך, אתה פוסק כמו רבנו תם, כמו דעת הרמה. אשכנזי אם מוצאים בעד רמה, כן, תברך, ככה נפסוק לו. והאם כמה חכמים וטוענים כנגד מרן, לכאורה טענה, איך ייתכן? אתה פוסק לו לברך על הלל בראש חודש, ואתה לא עונה אחריו אמן? זה לא אבסורד? אתה אומר שכן יכול לברך, יכול לברך, אז לא בחר ואתה, למה אתה לא עונה אחריו אמן? תענה גם אמן. התשובה לכך, קודם כל יש פרי מגדים לגבי ברכת על מצפת תפילין, שהאשכנזים נוהגים לברך על תפילין של ראש, שלברך את התפילה הזו בלחש, ולא בקול רם, שלא להכשיל את השומע, שיענה אמן. הם בעצמם נוהגים, אחרים שמברכים, מעדקים את הרצועה על הראש, אומרים, ברוך שאין כבר מחותו לעולם ואין. חוששים, שם הזה ברכה שאין הצריכה, ברכה לבטלה. כי מברכים להניח תפילין, התפילין של יד, ברכה אחת מועילה גם לתפילין של ראש. למרות שהם שתי מצוות נפרדות, תפילין של יד, תפילין של ראש, כל אחד ניצב בפני עצמה. גם בתייג מצוות וגם ככה הלכה למעשה. אדם שאין לו, אין לו יד, מסכן, נקטעו לו ידיים שלו. מה עושה? ואני אראה תפילין של ראש, מישהו יבוא, הנה תפילין של ראש, וברך עליהם על מצוות תפילין. זה שתי דברים נפרדים. הוא אדם שאין לו ראש, אין לו תפילין של ראש, כן? ואני אראה תפילין של יד, נברך עליהם תפילין, אין לו של ראש, אין לו תפילין של ראש, אין לו. אחר כך במשך היום מחפש תפילין של ראש, ויברך עליהם מצוות תפילין. אבל הוכחה שמברכים להניח תפילין, פותר את שניהם, את שתי המצוות. שתי מצוות נפרדות, ברכה אחת עולה לכולם. עם כל זה, לא אני מאמין אחרי ברכת עם מצוות תפילין. מישהו עמד ושתיב לך ליד אשכנזי, והוא מברך עם מצוות תפילין, והוא שמע את הברכה שלו, לא יענה אמין. למרות שככה הם נוהגים. ישאל אותו, נפסק לו ככה. אפילו אחי, שבע אל תעשה. למה זה? ופעם הסברתי, כדי לסבר את האוזן, את הפסק של מרן. מה הנימוק של מרן? הרי גם מרן יודע שאם יבוא אלינו אשכנזי, נגיד לו, כן, תברך על בראש חודש, או על מצוות תפילין. אז מה הסברה של הרב? או נשים שברכות אחרי הדלקת הנרות. באשכנזים ככה נוהגים. נכון שיש גם באשכנזים עצמם, כמו הרבי זלמן מלצר ועוד, שאומרים שגם הם צריכים לברך לפני הדלקת הנרות. אבל המציאות היא, לא נתעלם, המציאות היא עושים כמו דעת המהריו, כמו דעת הרמה, מברכים על הדלקת הנרות אחרי הדלקת הנרות. אנחנו לא עונים אחרי הממין, אחורה למה? ואתה פסק להם שעשו כמנהגם. לא משנים מנהג להם, את איתו שתורת אמך, אז למה לא תענה אחר הממין? התשובה היא פשוטה. אחרי 120, אנחנו נגיע למעלה לשמיים. נראה את רבנו הרמב״ם, נרוץ אליו. רבנו הרמב״ם, מה עם הלל בראש חודש? נברך או לא נברך? מה יגידו לנו הרמב״ם? אתה אשכנזי? אתה ספרדי? לא. הרמב״ם כולם מה פסק, גם לאשכנזים, הוא פסק לכולם. לא לברך על דבר שהוא מנהג. איך תגיד וציוונו? האשכנזים ירוצו לרבנו תם. הוא יגיד להם כן, תברכו. אנחנו נלך לרמב״ם. מה יגיד לנו? לא לברך. לא לברך, כלומר, בחר לבטלה. אז לכן, שבע, אל תעשה עדיף. לא יהיה לספק.
יש פה ספק, כתוב בגמרא, כל העוני אמן יתומה, חס ושלום, התייתמו בניו, חס ושלום. איזה עוון זה, מראה חוסר יראה מהקדוש ברוך הוא. בחר לבטלה, והוא עוני אמן. מה אתה עוני אמן? יש פה ספק. לכן שב ואל תעשה עדיף. הלכה היא, אדם ששומע ברכה מחברו, מנהג, לא עונה על זה אמן. השעה נעלית ראש חודש, לאו דאורייתא. מה זה לאו דאורייתא? לא מן הדין, אלא מנהג. אז גם כאן. לא שתבין מכאן שכל ההלל, כל החגים, זה דאורייתא. כל החגים זה דין. זה נקרא דאורייתא, אבל זה דין. ואילו ראש חודש זה מנהג. אותו דבר אומר ספר פרח שושן, לגבי פרשת שקלים ופרשת החודש. מה שמגילה במה יהודי רבנן, ארבע פרשיות, כולם דאורייתא, אין הפירוש ממש דאורייתא. איפה יש דבר כזה בתורה לקרוא פרשת שקלים? איפה יש דבר כזה? זה מכריזים על השקלים, לעורר את הציבור, להביא תרומה חדשה. התרומה הזה, זה דאורייתא, אבל לקרוא בתורה, אלא דאורייתא הכוונה שזה מיידין. זה לא סתם איזה מנהג בעלמא, אלא מיידין לקרוא פרשת שקלים. לכן, מסקנתם של האחרונים, שקריאת פרשת שקלים והחודש, זה דרבנן, וזה לא דאורייתא. פרשת זכור, ויש אומרים, גם פרשת פרה, כאן אנחנו פוסקים מהלכה למעשה, דאורייתא. אבל שקלים, סיכמנו את הדברים, שדעת רוב האחרונים, שזה דרבנן. מה שכתוב, תוספות ישנים, מה שהביא יחידה, שהזכרתי לכם בספרו יאיר אוזן, הכוונה היא שזה מהדין, לא ממש דאורייתא. אי אפשר לומר שזה ממש דאורייתא. ואולי גם כן גרסה משובשת הזדמנה. מי אמר שזה גרסה נכונה? כגון פרשת שקלים, פרשת פרה, פרשת החודש, זה נראה דבר מוזר. אז גרסה לא נכונה. היה כתוב כגון פרשת זכור, מישהו הלך ועושים. פעם לא יפוס. היה כל אחד בעתיק. מישהו העתיק, היה בראש שלו שגם זה, ארבעה פרשיות, והלך ועושים את הדברים האלו. מי אמר שגרסה הזו נכונה? לכן, המסקנה ברורה. ארבעה פרשיות, פרשת שקלים ופרשת החודש, דרבנן. זכור ופרה, זה דאורייתא. וזה נפקא מינה. ושנראה תכף בהמשך. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש אומרים שאסור לעלות נער בגיל 13-14 עד גיל 20 לקריאת פרשת שקלים. ובגדול, הוא חייב במצוות. בכל הקריאות התורה יכול לקרוא. פרשת שקלים לא. למה? כי כותב בספר החינוך, כותב שמי היה נותן את השקלים, מחצית השקל, מי שבגיל, כל עבר על פיקודים, מי שבגיל 20, ילד פחות בגיל 20, 14, 15, כל הגילים האלו, לא נותן שקלים. איך יקרא פרשת שקלים להוציא ידי חובה את הציבור? יוצא לפי דברי ספר החינוך, גם החינוך, וגם ספר הרוקח, כותב כדבריו. אז לפי דבריהם, לכאורה, נער בגיל בר מצווה, ואפילו אחרי זה, לא יקרא פרשת שקלים. אבל הרמב״ם, וגם הרמב״ן, שניהם סוברים, שמגיל י"ג, מגיל בר מצווה, כבר יש חובה לתת מחצית השקל. אז לפי הרמב״ם, כל שכן שיכול לקרוא פרשת שקלים. וגם לפי החולקים, ספר החינוך שאמרתי, הרוקח שאמרתי, זה לא קשור לקריאת פרשה. לגבי לתת שקלים, אז הוא סוברים שפחות מגיל 20, הוא לא חייב לתת שקלים. מה זה קשור? להכריז על השקלים. הוא בעיניו הגדול, יכול לקרוא פרשת שקלים, וזה שום בעיה. לכן, הלכה למעשה, לא צריכים לחוש לסברה הזו. נער בגיל בר מצווה ומעלה, פחות בגיל 20, יכול לכתחילה לקרוא ספר תורה, פרשת שקלים. לא רק לעלות ספר תורה, שהוא יהיה עולה המפטיר, אלא גם לקרוא את הפרשה. יודע לקרוא אותו, מותר. לא צריכים לחפש אחר ילד, אחרי נער בגיל 20 ומעלה, אלא אפילו בגיל בר מצווה יכול לעלות. יש דבר דומה לזה, גם לגבי מוסף. הצלח, הגאון הנודע ביהודה בספרו הצלח, מסכת ברכות, וגם הגאון רבי עקיבא איגר, בסימן ט', וגם כן שואל ומשיב, יש כמה אחרונים שערו על הנושא הזה. הצלח ורבי עקיבא איגר כותבים שבאמת נער בגיל בר מצווה לא יכול להיות שליח ציבור במוסף. למה? מוסף, זה תפילת מוסף כנגד קורבן מוסף. קורבן מוסף זה רק מי שנותן מחצית השקל. בגיל 13 הוא לא חייב בקורבנות מחצית השקל. כמו שהוא לא חייב, איך יש שליח ציבור להוציא ידי חובה של תפילת מוסף את הרבים? הרי מה זה שליח ציבור? עיקרון נתקן להוציא ידי חובה מי שלא יודע להתפלל. אז השליח ציבור נע בגיל 14, עולה להיות שליח ציבור תפילת מוסף, מי שלא יודע להתפלל, יוציא ידי חובה בחזרה שלו. איך יכול להוציא אותו? הוא בעצמו לא חייב במוסף. חייב יודע כמו לפחות בדין חינוך, לא חייב. אבל לא חייב מצד הדין לתפילת מוסף. איך יכול להוציא את החובה, את האחרים? כך אומר רבי עקיבא איגר, וגם כן אמר המשיק, תלמידו של חתם סופר,
גם כן כותב ככה. המרמשיק ידוע שהוא אחד מגדולי הפוסקים שלנו, מרמשיק. הוא היה בהתחלה בצעירותו, דרך אגב אני מספר את זה, קשי הבנה, לא מבין. היה קורא את הגמרא ולא מבין, קורא את תוספות ולא מבין. וקורא וקורא, היה בטרו בחור, בחור בישיבה, תמיד שלא חתם סופר. וכולם חשבו אותו, מה יצא ממנו האדם הזה? בסוף יצא ממנו איזה מוסכניק יצא ממנו בסוף, איזה פחח יצא ממנו. לא מבין שום דבר. בסוף מה יצא ממנו? מרמשיק. אחד מגדולי הפוסקים שלנו, מתחשבים בדעות שלו, זה הגאון המרמשיק. רואים מכאן שלא הכישרון קובע, ההתמדה. אני אומר את זה בעיקר בני ישיבות, לפעמים נשברים קצת, לא מבינים, צעירים, לפעמים לא מבינים, או לא זוכרים את הלימוד, שוכחים את הלימוד שלהם, ונשברים לפעמים, זה לא בשבילי התורה, זה בשביל המוכשרים, לא בשבילי, זה לא נכון. אם נתרו, אמר המשיק, כמה היה קשי הבנה, בסוף רצה בנו אחד הפוסקים, שנפתחה הישיבה שלנו, בתפשין נון ג' היה לי תלמיד בישיבה, שהייתי שם לב, נתת עיניים שיעור, והייתי חקרצה מהשיעור, כל הבחורים מוצאים אחריי. שמתי לב, הבחור הזה אף פעם לא יוצא, נשאר בחדר. יום אחד, שפתי על הקבעי, והלכתי עוד הפעם לחדר שיעורים, נראות, אומרת הבחור, זה שעקבתי אחריו, עומד באיזה פינה, ובוכה, בדמעות של איש. אני ניגשתי אליו ככה בשקט, שלא ייבהל. ניגשתי אליו, למה אתה בוכה? חשבתי, אבא שלו חולה, אמא שלו חולה, איזה בחיות. הוא נבהל שראה אותי. תגיד, למה אתה בוכה? התחלה לא רצה להגיד לי. אחר כך אמר לי, אומר, אני לא מבין את השיעור, קודו אומר לנו שיעור, ולא מבין מה שקודו אומר, ואני לא מבנתי למה, אני מסביר טוב, אני מרחיב את הדברים, אבל התברר שהוא היה קשי הבנה. הוא היה יושב בבית מדרש לומד, והיה קורא את הגמרא, אמר אביי, אז מה כתוב כאן שאביי אומר? כל מילה מילה חוזר עליי, הפרש אותה, הייתי שומע את זה, הייתי, איך אפשר ככה? קשי הבנה מסכן, אבל איזה התמדה הייתה לו. היה בבוקר אחרי התפילה, רץ בריצה בחדר האוכל, עושה קפה וחלב, עם הקפה והחלב נכנס לבית המדרש, בריצה, חצייה נשפח, בריצה נכנס לבית המדרש, ויאללה, ולומד, מתנענע, ולומד, איזה התמדה הייתה לו. אבל רחמתי עליו, השנים הראשונות, מרן, זכר צדיק לברכה, היה מגיע כל שבוע לתת שיעור, כל שבוע, הוא היה כל פעם היה מצטער, לא מבין כלום, יושב מול הרב, ככה, לא מסוגל להבין כלום. לא יודעת, מה יצא ממנו? חשבתי בדעתי, יצא ממנו איזה. רבותיי, היום הוא ראש כולל חשוב בחושן משפט. הוא חיבר שני ספרים בחושן משפט, הוא הביא לי אותם שניתן לו הסכמה, ראיתי את הספרים, לא האמנתי שזה אותו בחור, שהיה בשיעור א', שיעור ב', ישיבה גדולה, כזה קשי הבנה היה. ממש, קשי הבנה, סתום המוח שלו היה. והיום הוא ראש כולל בחושן משפט. ואיזה ספרים שחיבר, איזה גאונות שהוא חיבר. מה רואים מכאן, רבותיי? שלא העיקר הכישרון. העיקר זה התמדה, העיקר זה השאיפות, שבין הישיבה ישאף, אני אהיה תמיד חכם, אני אהיה גדול בתורה. לאט לאט, לאט לאט, משך הזמן פתאום בא לו הזיכרון. אדם בצעיר אותו אולי לא זוכר דברים, 18, 19, שוכח, אבל אם יתמיד, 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 פתאום ראה, פתאום זוכר כל מה שהוא למד. העיקר זה השקיעות בלימוד והתמדה. הנה זה אמר המשיק. אז מה דרך אמר המשיק? הנודע בידע בספרו הצלח, וכן הגאון הביקי ואיגר, הם סוברים שנער בגיל בר מצווה עד גיל 20 לא יכול להיות שליח ציבור במוסף. לפי זה גם פותרים את הנשים ולהתפלל מוסף. כי נשים לא נותנים מצית השקל. מי נותן את זה? רק האנשים. כל עובר על הפיקודים. נשים לא נותנות את זה. אז לא, אין להם חלק במחצית השקל, אין להם חלק בקורבנות, בקורבן מוסף. אין להם חלק, מה יתפללו מוסף? תפילת מוסף כנגד תפילת קורבן מוסף. לכן לפי דברי מוצא שנשים לא יתפללו תפילת מוסף. אבל בספר מורה אור הוא יקשה עליהם. אם כדבריכם, אז גם לוויים, נגיד שיהיו פטורים מתפילת מוסף. כי לוויים גם כן לא נותנים מחצית השקל. מי נותן? כל השבטים כולם, כל עם ישראל נותן מחצית השקל. שבט לוי, אין להם חלק מנחלה, אז הם פטורים מחצית השקל. אז בואו ונגיד ששבט לוי, כל הלוויים יהיו פטורים מתפילת מוסף. וזה לא עלה לדעת. לא רק שלא על הדעת, יש בגמרא מסכת סוכה בדף נונגים על עמוד ב', שם הגמרא מספרת על סחבת השאבה. בואו ראה, היו שחים סחבת השאבה, כל אותו הלילה, היו רוקדים, כל הלילה היו רוקדים. היה עמוד השחר, מביאים קורבן, פעלים תפילת שחרית, ומשם לתפילת המוספין. הגמרא מתארת איך היה, היו כל היום, 24 שעות היה מסביב לבית המקדש לסחבת השאבה. איך היו יכולים בלי שינה? היו נרדמים על הכתפיים, בכתפי הדדה. כל אחד ידם על הכתפיים של החברו, היו נרדמים. איך היו שמחים, סחבת השאבה. מי שלא ראה סחבת השאבה, לא ראה שמחה בימיו, לא ראה. אז מה כתוב שמה? ומשם לתפילת המוספים.
שם מדובר בית המקדש, שבט לוי, הלוויים היו לוויים בדוכנם, והם היו רוקדים, הם היו שמחים לשחר בת השבע, ומשם למוספים. מה אתה רואה מכאן? גמרא מפורשת שהלוויים מתפללים תפילת מוסף. אז כמה ההבדל בין לוי לבין נשים לבין קטנים? שכולם, כל אלו הסוג הזה, אלא הם חצית השקל. אתה רואה מכאן שזה לא קשור, זה נתקן כנגד הקומן מוסף, אבל זה תפילה, זה יום שהתחייב בארבעה תפילות. יש לנו יום, יום כיפור התחייב בחמש תפילות, שבתות, ימים טובים התחייבו בארבעה, בחיל ראש חודש, בארבעה תפילות. לכן ההלכה לא כדבריהם. הגאון רבי יצחק אלחנן, הוא כותב מפורש, לא כמו רבי קיבייגר, נשים חייבות להתפלל תפילת מוסף. יש תשובה בזה גם כן בספר משנת יעבץ של הגאון הרב בצלאל ג'ולטי, היה רבה של ירושלים והיה ידיד נפש של מרן זכר צדיק לברכה. הוא כתב על זה בשנת יעבץ, וגם הוא דוחה דברי הצלח ודברי רבי קיבייגר. ולא, נשים חייבות לתפילת מוסף, מה זה קשור? כל שכן מוסף של ראש השנה ויום הכיפורים, שזה רחמנינו, או תפילת נעילה, שכולה רחמים. נשים חייבות בזה, שזה נפקא מינה, אם נשים חייבות. נשים חייבות, ודרך אגב, לפי זה יוצא שגם נער בגיל בר מצווה, הוא חייב בתפילת מוסף. יכול להיות שליח ציבור, לא רק חייב. יכול להיות שליח ציבור, ככה הלכה למעשה. היום, איפה שפללנו, היום, עלה נער צעיר, בן 17, עלה להיות שליח ציבור במוסף. היו כמה אברכים שהסתכלו עליו, איך עולה נער צעיר. אז מה יש? לפי מה שאמרנו עכשיו, הוא לא צריך. גם בהר צבי, הרב פרנק, גם כותב ככה, גם ציצי לעזר כותב ככה, גם בשני הלכות כותב ככה. כל האחרונים, כולם דחו דברי קיבייגר, כולם כותבים שנער בגיל בר מצווה יכול להתפלל שליח ציבור, גם תפילת מוסף. וגם אנשים, ככה הלכה למעשה. אם כי לפני 30 שנה בערך, מרן היה, הדבר הזה לא ברור לו. תראו ילקוט יוסף, חלק א', שיצא בשנת תפשין ממאי, עוד מעט 30 שנה. שם הבאתי בשם מרן, שמרן אמר שנשים פטורות מתפילת מוסף. אבל בספרים שלו האחרונים, וגם ילקוט יוסף החדש שהוצאנו, שם כתוב שאין שום סיבה הגיונית להגיד שנשים יהיו פטורות מתפילת מוסף. זה נתקל כנגד הקורבנות, אבל מה, זה לא הקורבן? בקורבן הן פטורות, בצד השקל הן פטורות, אבל לא בתפילה. לכן ההלכה למעשה, נשים פעלות תפילת מוסף, נפקא מינה. אישה שקמה בבוקר, בשבת הבוקר, ורוצה לשתות כוס קפה, כוס תה, לפי מה שאמרנו עכשיו, דינה כמו האנשים. איש שקם מוקדם, מתי חל עליו חובת קידוש אחרי תפילת מוסף? לפני תפילת מוסף, לא חל חובת קידוש. מרן, שהיה קורא בתורה, בשנים האחרונות היה קשה לו מאוד, היה לו, מביאים לו קוסטי בקריאת התורה, והיה שותה באמצע קריאת התורה, מדי פעם, בין גברה לגברה, היה שותה. עיקר חובת קידוש, טוב להחמיר מהדבר הזה, אבל עיקר הדין, עיקר הדין, חל חובת קידוש רק אחרי תפילת מוסף. נשים, פעלות, שחרית, מוסף, לא חל עליהם חובת קידוש. יכולות לשתות, אם היה חל עליהם חובת קידוש, אסור להם לשתות, לא תה ולא קפה. כי הקידוש קודם כל, אפילו מים עשו לפני הקידוש. כמה שעדיין לא חייב חובת קידוש, כי צריכו להתפלל תפילת מוסף. לכן תה וקפה יכולות לשתות. זה אני מדבר באותם נשים, רובה דעלמה, שרגילות להתפלל שחרית ומוסף. למדנו כבר, אם אתם זוכרים, בחודש אלול, למדנו, או חשבן, למדנו שנשים חייבות להתפלל תפילה אחת ביום, לנו הספרדים. לאשכנזים, מעיקר הדין צריכות להתפלל שלוש תפילות, נהגו רק שתי תפילות, שחרית ומנחה. הערבית זה רשות, הנשים קיבלו את זה כחובה. נשים לא קיבלו כחובה, זה לאשכנזים. לא כמו שכתב החתן סופר, שגם ערבית צריכות להתפלל, שנה ברורה פה קוסק, שנשים לא מפללות תפילת ערבית, זה אשכנזים. אצלנו הספרדים, הלכה כמו הרמב״ם, כך פסקנו מרן בסימן קובב. ממילא, פעם אחת ביום נשים צריכות להתפלל, מתי שהן רוצות. ודרך אחד זה שחרית. קיבלה וכי נשים צריכות להתפלל, לברך ברכות השחר. ברכות השחר, ברכות התורה. מרן כותב, מפורש, בסימן מבב וגם בסימן ממזיים. על ברכות השחר ועל ברכות התורה. מרן כותב שנשים מברכות את הברכות האלו. רק שלא עשני אישה, לא יכולות לברך. מה יברך שלא עשני אישה? אין נשים, מה יברכו? יגידו שעשני כרצונו. את הברכה הזו יברכו בלי שום מלכות. ראיתי איזה סידור אחד השם יצא לאור. לא יודע איזה ככה כתבו שם, לא פחדו מברכה לבטלה. צבע כחול הסידור שלו, שם הם כותבים, נשים יברכו, ברוך אתה השם, מכל המלך העולם, שעשני כרצונו. אתם לא פחדים ברכה לבטלה. כל ברכה שלא מוזכרת בגמרא, אנחנו לא מברכים את הברכה הזו של מלכות.
זה בגמרא את הלשון הזה, עשני כרצונו. לכן נשים מברכות בלי שם מלכות. ברוך שעשני כרצונו. אבל כל הברכות השחר משמע מהשולחן ערוך, שרק זה בלי שם מלכות. כל שאר הברכות מברכות לשם מלכות. כי נשים מברכות ברכות השחר. נשים מברכות ברכות התורה. מפורש מרן בסימן מ"ז סעיף י"ד. נשים חייבות בברכות התורה. אז נשים מברכות. אז אם כבר התחלת כבר, תגידי שמע ישראל, קבלי עלייך עול מלכות שמיים, ותפילת העמידה. ברוך שאמר, ישתבח, יוצר, אהבת עולם, יציב ונכון, הן לא חייבות להגיד. לא רק שלא חייבות. אם רוצות להגיד, יגידו בלי בשם מלכות. ברוך יוצר המאורות. ויגידו ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, יוצר המאורות. ככה יכולים להגיד. אבל להגיד את הברכה עצמה, זה ברכה לבטלה, כי זה זמן גרמה. הברכות לקריאת שמע, זה עד 4 שעות. לכן, יכולות לברך את הברכות האלו בלי שם מלכות. אבל מהדין לא צריך. מהדין, כמו שאמרתי, ברכות השחר, ברכות התורה, שמע ישראל והעמידה. אישה שרגילה להתפלל כל יום שחרית, במוסף, בשבת, תתפלל גם מוסף, לא חל עליה חובת קידוש. אישה שרגילה להתפלל כל יום ערבית. בבוקר יש לה ילדים קטנים, צריכה להלביש אותם, לשלוח אותם למעון, לשלוח אותם לבית ספר, תלמוד תורה, אחר כך בעצמה צריכה ללכת לעזור לבעלה, ללכת לעבוד באיזו עבודה מסוימת, עבודה צנועה כדי שתוכל לעזור לבעלה לברך, ללמוד תורה. אז היא לא יכולה להתפלל שחרית. קבעת לעצמה, תמיד, ערבית, קבוע התפלת ערבית. שבת בבוקר, איך שהיא קמה, חל עליה חובת קידוש. אם אתה מתפללת קבוע כל בוקר, אז כמו אנשים. אין חובת קידוש לפני התפילה. מותר לשתות קפה וחלב ותה, מותר. אבל כיוון שהיא לא מתפללת שחרית קבוע, אלא מתפללת מנחה או ערבית, אז היא מלאה איך שהיא קמה בבוקר, חל עליה חובת קידוש, חל עליה. אז איך תשתה קפה ותה? אסור לה לשתות קפה ותה. צריכה להיזהר. אלא אם כן, היא בגדר של אישה שלא מרגישה טוב, אישה חלשה. אנשים שלנו, או מעוברות, או אחרי הלידה תוך 12 חודש, או 24 חודש, תמיד הן חלשות. בשולחן ערוך כתוב, הצמא, סימן פתית, הצמא והרעב, מותר להם לאכול, לפני התפילה. אפילו לאכול, עוגה, מותר לאכול. אם אפשר, מי שבאמת צמא ורעב ואוכל עוגה, בבוקר, בשבת הבוקר, יכוון על זה, שזה יהיה קידוש במקום סעודה. קידוש על הפת יעשה. זה פת הבא בכסנין, יעשה על זה קידוש, תכוון על זה גם כן כמו קידוש. מה? תגיד את הפסוקים, שאומרים לסעת שבת, לסעת שבת, דורתה ברית עולם, וביקת המוציא לחמלאות, וביקת מורה מיני מזונות. תברך. זה אישה חלשה. כמו דין הצמא והרעב. הצמא והרעב והמתיר. יש איזה אנשים שמכילים בדבר הזה הרבה. אני הייתי לפני כמה שנים באיזה מקום, באיזה מלון. שבת בבוקר, אני הולך להתפלל, אני רואה שם אנשים יושבים בלובי של המלון, עם עוגה, בתי מלון, יש עוגות נפרטות. בפנים לא טעים, אבל למעלה יש כל מיני קרם, זה נראה טעים נראה. ואתה רואה אותם בפני התפילה, אתה רואה יושבים עם העוגות האלו, יושבים ואוכלים. אוכלים. אני באתי לאחד הבעלי בתים, אתה נוהה, לפני התפילה. הצביע לי איזה רב אחד, יש שם איזה רב אחד, ודאי, לא אגיד את שמו, ודאי, 17 נבין, לשון הרע דאורייתא. אמרו אותו, הנה, הרב יראה, הוא אוכל. אמרתי להם, אולי הוא רצמא ורעב, מה שכתב בשולחן ערוך, רצמא ורעב, מותר להם לאכול. אבל תראו משנה ברורה, מה כתב משנה ברורה, בשם ספר הלבוש, לפני 400 שנה, כותב הלבוש, צמא ורעב הרבה. כולם רעבים לפני התפילה, לא אכלנו עדיין חמין, כולם רעבים. אלא רעב הרבה, זה הכוונה. הוא לא יכול להתרכז, להתפלל, בלילה הוא לא הגיש טוב, בלילה ישן כל הלילה, הוא רעב, זה צמא ורעב, יאכל משהו לפני התפילה, מותר לו. אבל סתם כל החגים אני רעב, אני רעב, אני אוכל, אני אצמא ואני אשתה, אין דבר כזה. לכן, צמא ורעב, זה צמא ורעב הרבה. נשים חלשות, אחרי לידה או בהיריון, או סתם, אישה חלשה, היא לא אישה חזקה, אפשר להקל עליה לשתות קפה וחלב, אפילו מתפללת רק ערבית, לא מתפללת שחרית. אבל אם היא לא חלשה, תלוי בדבר הזה, תלוי. אם היא מתפללת שחרית, אז דינה כמו האיש, מותר קפה וחלב, עוגה לא, רק קפה וחלב, ותה. חלב אני מתכוון, קצת חלב לשים בקפה, להתאים את הקפה. לא מתכוון חלב ממש, חלב ממש כוס שלם, לא שותים לפני התפילה. אלא קצת להתאים אותו, מי שקצת קשה לו לשתות קפה ובלי החלב הזה, אז יכול להקל בדבר. זה כולה בדבר. מי שיכול להחמיר, מרן, זכר צדיק לברכה, למרות שכתב יביע עומר חלק ד' שאפשר להקל לשים מעט חלב, אף פעם הרב לא יקל בחלב לפני התפילה. עשרות בשנים שאנחנו זוכים את הרב, בקושי קוסטי לפני התפילה. אבל לא יעשה מזה בקפה עם חלב. אחרי התפילה, קפה וחלב, זה מותר. מי שיכול להחמיר על עצמו, אפילו למזוג מעט חלב, להחמיר, תבוא על הברכה. שלא ימזוג חלב. ישתה קפה לבד או תה לבד. מי שלא יכול, זה מר לו הקפה, לא יכול, רוצה למזוג מעט חלב כדי להתאים,
גם איש, חושב כן אישה, שמותר להם לעשות את זה. טוב, זה אמרתי נפקא מינה, אם נשים חייבות בתפילת מוסף או לא. במסקנה אמרתי לכם, שנשים חייבות בתפילת מוסף. כל שכן, בחור בגיל 13-14, חייב בתפילת מוסף. כוונתי חייב, חייב יכול להיות שליח ציבור. כי חייב, בגיל 12 חייב, בדין חינוך. בגיל 6 כבר יש דין חינוך. ברגע שכבר ילד יודע לקרוא, צריך אבא לחנך אותו, שיתפלל. מרן, כשהיינו קטנים, היה מקפיד, כל פעם שהולך, כל תפילה, הילדים הולכים איתו. יש אנשים עושים טעות, פנים בנצח חמה. והילדים שלהם, תן להם משיך ראשון. מתי מתפללים? פנים בשמונה, בתשע, יוצאים מחוץ לתפילה לחוץ בחצר, משחקים עם החברים שלהם. איזה חברים יש להם? טובים, לא טובים? יש לזה חבר אחד, אולי יש לו אייפון, מקלקל אותו אחר כך. יהיה לו סרט אחד, יראה לו ירוס כל השמה שלו, ירוס. אני צריך לפתוח את העיניים שלו, זה פיקדון בעיניים שלו. מרן אף פעם לא הלך להתפלל בלי ילדים, רק תפילות. כל שיעורים, היה לוקח את הילדים איתו, כל שיעור. היינו בגיל 6, בגיל 7. לא מבינים כלום בשיעור. אנשים לידו בשיעור, ממיני מיכאל וסמינו גבריאל, אנשים לידו, הוא נותן שיעור. 9:30, 10 בלילה. היה פעם אחת שהוא בא לבית, היה שלושה בנים שהיו באים לשיעור. חיים יעקב, זכר צדיק לברכה, נבדל אנחנו לחיים ואחר אברהם. יום אחד הרב חוזר לבית, אחד הבנים לא נמצא. אני לא אגיד, כן? לא נמצא. איפה? אומרת רבי, איפה פלוני? איפה? איפה? הרב שכח אותו. איפה? חזרו בחזרה אליו בשעון צדקה. ראו אותו יושב באיזה פינה. הוא בשיעור לא הבין את השיעור, היה עדיין קטן. נרדם, נרדם שם שם, סגור עליו את הדלת, סגור עליו. טוב שהאמא הרבנית הזכרה, אם לא היה נתקע באמצע, היה מפחד, עדיין נזכר. טוב, הרב היה מקפיד, כל שיעור לוקח את הבנים איתו, כל תפילה לא יודע איתו. לכן לרב לא התפלל היה בנצח חמה. יודע, נצח חמה זה היה קשה. היה קם לבקשות. פעם בשנה, פעמיים בשנה, היה הולך לחובבי ציון במחנה יהודה, שעה 3 בלילה, אבא עפות בוקר, היה קם, היה מעיר אותנו, היה גשם, חורף, לובשים את המעילים, היינו הולכים איתו, ילדים קטנים הולכים איתו, תשבו לידי, תהיו איתי בקשות, תהיו איתי בתפילת שחרית. רבותיי, זה, אדם לא יצליח בילדים שלו אם יזניח את החינוך שלהם, צריך מסירות נפש. מקטנות, עד שיהיו גדולים, חיים עושה את עצמו, שיהיו כבר את חתונה, הקפיד עליהם כל דבר ודבר, יעקב אחרים, היינו מרן. כמה מרן היה מתמיד? כולם יודעים, בואו צריך לספר סיפורים, איזה התמדה, כמה רב השוקע בלימוד. אבל הרב התייחס לילדים, היה חוקר אחריהם. אני זוכר בליל שבת, רב היה מגיע אחרי הדרשה בפורת יוסף, היה אוסף את הילדים, מספר לנו סיפורים. או משרי המאה, שרי המאה, זה, יש בזה הרבה הרבה סיפורים. אומרים, היה לו שק של סיפורים, שק של שמות. היה שולף שתי שמות, שולף סיפור אחד, מדביק את השמות, הנה יש לך סיפור. אבל זה לא משנה, עצם הסיפור זה מוסר השכל. אמר לי פעם הרב, מותר לקרוא בספר הזה שרי המאה, חוץ מחלק ו'. מחלק ו', אל תקרא בזה. ואני אמר את זה עכשיו, יש יצר רע, חתרות מה כתוב. אמר לי הרב, שם יש זיזול בחכמים. הוא זיזל לכל הרבנים שלא היו ציונים, שלא החזיקו שהמדינה זה תחילת גאולתנו. הוא מזלזל בהם, וכתב עליהם ככה בזיזול. וזה פגיעה בכבוד התורה. לכן זה החלק השישי, אומר, אל תקרא אותו. תקרא את הספר הזה, תשימו אותו בגניזה, שימו אותו. אבל כל החלקים, חמשה חלקים, יש מלא סיפורים. הרב היה בקיא בזה, היה מאוד. והיה מספר. בליל שבת, היה מספר סיפורים משם. לא רק זה, היה סיפורים מלימן. זה ספר, סיפור המקובל. ספר יפה. זה היה מספר לנו את זה הרב בהמשכים, היה מספר לנו את זה. היה יושב, עד שנרדמים, הילדים מדמים, מרים אותם למיטה, והולך ללמוד. אבל היה שם לב לילדים. אדם צריך לשים לב לילדים שלו, לחינוך הבנים. לכן, מגיל 6, ילד יודע לקרוא, לחנך אותו לכל הדברים כולם. גם דברים דרבנן, תפילת מוסף, לחנך אותו גם מוסף. שליח ציבור לא. שליח ציבור מגיל בר מצווה. גיל בר מצווה יכול להיות שליח ציבור. גם תפילת מוסף. למרות שגיל בר מצווה אין תפילת החינוך, אין את השקלים, הלכה כמו דעת הרמב״ם, כמו דעת הרמב״ן, רוב הראשונים כך סוברים, שכבר מגיל בר מצווה יש כבר חיוב של מעצית השקל. לכן מגיל בר מצווה יכול להיות שליח ציבור, וכל שכן לקרוא פרשת שקלים, יכול לקרוא מגיל בר מצווה. נשים פטורות מלשמוע פרשת שקלים. לפי כל המהלך שאמרתי עכשיו, כל הדיון שלי היה על מוסף, מה הדין במוסף, כי זה תפילה. פרשת שקלים זה חובת ציבור, להכריז על השקלים, נשים מה שייכות בדבר הזה. לכן נשים לא צריכות להחמיר. היה איזה אחד האחרונים שכתב שהוא תמה, למה לא מזהירים את הנשים לשמוע גם פרשת שקלים, כמו שאתה אומר שחייבות בהם תפילת מוסף, ועדין גם בזה, לא קשור זה לזה, יש לחלק בין זה לזה. לכן נשים פטורות מלבוא לשמוע פרשת שקלים, אין בזה שום אסרח של חיוב, אין בזה. אבל
ילדים, גיל בר מצווה, כמו שאמרתי, יכול לקרוא פרשת שקלים, וההלכה נפסק בהודעת הרמב״ם והרמב״ן, שכבר מגיל 13 חייב בפרשת שקלים. צריך לדעת שזו חובת ציבור. הרמב״ן, במסכת מגילה, בדף עמוד ב', כותב, עמוד א', כותב הרמב״ן, שכל קריאת התורה, משך כל השנה כולה, זה חובת ציבור. אמר לי היום מישהו, הלכתי אחרי התפילה, מלאים כבודו, אמר פעם בשיעור, שקריאת התורה זה חובת ציבור. אז אני אלך ללמוד בצד, רוצה חבל על הזמן, שמע ספר תורה, כמו פרשה שלנו, היה פרשה ארוכה, לא חבל, רוצה לעלות לאיזה חדר צדדי, ונלמוד שם הגמרא. אמרתי לו, זמן לימוד לחוד, וזמן קריאת התורה לחוד. אתה יותר מתמיד ממרן? שאלתי אותו, מרן פעם עשה את זה? בשעת קריאת התורה הלך ללמוד בחוץ? אין דבר כזה. חובת ציבור, יש לה כל אחד ואחד חובה עליו להיות אחד מהציבור. זה הפירוש חובת ציבור. מה הפירוש? תהיה מהציבור, תהיה אחד מעשרה, תהיה, ותקרא פרשה, תשמע את הפרשה. מה זה חובת ציבור? זה בא לפוקה שזה לא חובת יחיד. למשל, פרשת זכור. פרשת זכור זה חובת יחיד. כל אחד ואחד חייב לדאוג לשמוע פרשת זכור. וצריך לשמוע את זה לפי המפתע שלו. איך שהוא רגיל, הוא ספרדי, לשמוע מפתע ספרדי. ספר תורה, כתיבה ספרדית. שיצאנו בשכונה, איזה אחד, כל השנה כולה פלא למשהו. הוא ספרדי, עיראקי. פלא כל הזמן עם אשכנזים, כל השנה כולה. לא תראו אותו אף פעם, זה ספרדים. פעם אחת רואים אותו, זה ספרדים. פרשת זכור. פעם אמרתי לו, כשאני רואה אותך, אני נזכר מעמלק. איך שאני רואה אותו. מגיע רק פעם אחת מגיע. טוב, פרשת זכור, זה דאורייתא, פרשת זכור, וזו חובת יחיד. חובה כל אחד ואחד. קידוש, גם כן, זה חובת יחיד. הבדלה, זה חובת יחיד. יש דברים, זה חובת יחיד. מקרא מגילה, חובת יחיד. קריאת התורה, זה חובת ציבור. יש בזה נפקא מינה. מה אכפת לי? אם אתה אומר שכל אחד ואחד צריך להיות חלק מהציבור, אז מה נפקא מינה? אתה אומר חובת יחיד, חובת ציבור? כל אחד ואחד צריך להיות אחד מהציבור. יש נפקא מינה. אדם הולך ברחוב, בבוקר להתפלל, תפילין תחת ידו, שעה שבע, מישהו במפסת עומד למעלה, הלו, אתה עשירי, יש כאן בית האבן, יש לכם ספר תורה? אין ספר תורה. לפי המקובלים, אסור לתתל ספר תורה ולהביא אותו לבית. רבנו אריזל, משך 3 שנים, לא שמע קריאת התורה. הוא היה חולה מעיים, הוא היה פטור מספר תורה, ולא רצה להביא ספר תורה לבית, על פי דברי המקובלים. לפי המקובלים, חמור מאוד לתתל ספר תורה להביא למקום אחר. לכן הוא אמר, אני לא יכול להביא לבית שלי ספר תורה, מצד שני אני חולה מעיים, פטור, לא שמע ספר תורה, חוץ מפעם בשנה, פרשת זכור, שהיה שומע ספר תורה. אבל כל השנה כולה, הוא היה פטור מספר תורה. הוא שואל אותו, יש לך ספר תורה? ולא, פה אנחנו מקובלים, לובשים לבן. מקובלים, אין לנו ספר תורה. אין ספר תורה? אני רוצה לשמוע ספר תורה היום, שני וחמישי היום. לא, לא רוצה. אבל אדוני, אתה עשירי. מה הדין בדבר הזה? אם זה היה חובת יחיד, הייתי אומר לו, חובת יחיד, לך תתפלל בכנסת, תשמע ספר תורה ותוותר להשלים עניין. אבל זה חובת ציבור. כאן יש בה מצווה לידך, להשלים תפילה בבית האבל. יש עניין גדול להתפלל לבית האבל. לא רק מקום שהוא נפטר, אפילו נפטר בית חולים נפטר. אבל זה הבית שהוא גר בזה, הנשמה שלו מגיעה כל 7 ימים, הולכת ובאה לבית שלו. ולכן יש עניין להתפלל במקום שהוא היה גר. אז צריך לפלל בית האבל, אתה עשירי, ובלעדיך לא יהיה מניין, תעלה ותשלים מהמניין. אחרי התפילה, אם יש לך זמן, לך לזופניק, לך לזכור מוישה, תשמע ספר תורה. שם יכול לשמוע ספר תורה אפילו בשעה 11, יכול לשמוע ספר תורה. אבל ולא יותר מזה, 12 ואסור שבר, ואסור. אבל ישמע ספר תורה, אם יש לו זמן. אם הוא מאחר לכולל, מאחר לעבודה, פה יגיד, חובת ציבור. כמה שנים בציבור נפטרתי, צריך לשלים מניין, הפרתי בדבר הזה, אין עליי חובה. זו לא חובת יחיד. יש ספר, שוט, נצח יוסף, של הגאון, הרב יוסף בר שלום, הרב הראשי של בת ים, ושברו ישלח לו רפואה שלמה. הוא כותב, שיוותר על בית האבל, ולך ישמע ספר תורה. למה? יש חובה על כל אחד ואחד ועוד אחד מהציבור. הבאנו את דבריו בעקות יוסף, וחלקנו את דבריו. מחילה מקוות תורתו. אמרנו לא. אמרנו, נכון שזו חובה כל אחד לדמי הציבור. וכאן יש לי מצווה עוברת. בא לפניי מצווה לפני שקוראים לי להשלים עניין לבית האבל. לכן, יוותר על ספר תורה, ואפילו יודע שאחרי התפילה הוא לא ישמע ספר תורה, אין לו זמן, ישמע ספר תורה. יוותר על ספר תורה ויתפלל בבית האבל. זה נקרא חובה ציבור. או עוד דוגמה, דוגמה אחת, דוגמה שנייה. הוא באמצע קראת התורה, היה לו כאבי בטן, והלך לשירותים. לא יחכו לו הציבור. הוא יצא בשלישי, הוא חוזר בחזרה, כבר 70, משלים כבר. כל הקירות האלו לא הפסיד. האם חייב ללכת לשמוע במקום אחר ספר תורה?
או בבית שלא מחכים לו, לקידוש, אחרי התפילה. אם זה היה חובת יחיד, כן. לך, זוכל מוישי, לך מוסיוב, תמצא על קריאת התורה, תשלים את הקריאה שחסרת. אבל זה לא חובת יחיד, זה חובת ציבור. הנוסח המנה פטרה, מה אני אעשה? הולך לשירותים, או שהוא נרדם. זה מצוי מאוד, שנרדמים באמצע, וקריאה שלמה, עולה שלם, לא קוראים. לכן יש מקומות שמחכים את הקריאה הרבה, נותנים להרבה מהציבור לעלות, שלא ירדמו, איך לעורר את הציבור. אדם שנרדם, וקריאה אחת שלמה לא שמע, זה חובת ציבור. אז זה למה חובת ציבור, שפטור מלהשלים אותה. אבל סתם, אני פטור, אני חובת ציבור, אני לא חייב, אין דבר כזה. כל אחד ואחד צריך להיות ציבור. צריך להתפלל תפילה בציבור, וספר תורה, לקרוא ספר תורה. טוב, זה חובת ציבור. שכם מנה, כמו שאמרתי, נאנס, לא שמע חלק מהקריאה, היה אצלנו בכולל לפני 40 שנה, איזה אברך צדיק, שקדן, הוא היה מאחר הרבה, בשני וחמישי, הוא היה מאחר הרבה. לא הבנתי למה הוא מאחר. ומרן, זמונה אמר לי, אל תוריד לכסף לאברכים. מסכנים מאברכים, מקבלים 2,000 שקל, 2,500 שקל, גם מזה תוריד להם, שום פנים ואופן, לא להוריד להם. הבחור, אברך מאחר, מאחר כרוני, אל תוריד להם. אז היה שיטה למרן, ותעשה מלגה תוספת, מעל הממוצע, כמה מכירים הכוללים בירושלים, 2,200, 2,500, אני לא בקיע, בערך, כן? תוסיף להם. מי שמגיע ב-9, תן לו $2, $3. מי שמגיע ב-3, סדר ב', תן לו עוד $3, תוספת. אדם משתדל להגיע, יכול להגיע עוד הרבה כסף. זה טוב, אברך. ולהוסיף להם, כן. אבל להוריד, אל תפגע, אל תגיע במשחי, אל תפגע בהם. היה הקף של הרב, רחמנות על האברכים. אבל להוסיף. אברך הזה, כמעט לא הייתי מוסיף לו אף פעם. למה? מאחר. שני וחמישי בעיקר. או ראש חודש, היה מאחר. יום אחד עקפתי, עקפתי אחריו. למה מאחר הרבה? היה שתי סיבות שהוא מאחר. סיבה אחת שהוא היה מאחר, הוא היה מאריך בעמידה, 18, אברך צדיק. וספר תורה לא היה שומע. הציבור גמר את החזרה, גמר את הוידוי, אנשי אמונה עבדו. עבדו, הוא עדיין חושב אנשי אמונה, שמאריך בתפילה. וגמרו את הכל, ספר תורה, הוא עדיין בעמידה. לא שמע ספר תורה. לפי ההלכה, אפשר לייעץ לו, להפסיק בין ברכה לברכה. איפה אמר? טוב שרב חנה להודות, פסיק, שמע ספר תורה ולדבר, ואומר לו תאמן, גם הוא, גם הבדלה. עדיין נמצא בבית כנסת, פלל תפילת ערבית, באמצע עמידה הוא שומע עושים הבדלה. יפסיק בין ברכה לברכה, ישתוק, ישמע את ההבדלה, שומע כעונה, ימשיך על העמידה. זה מקום צורך, שאין לו מקום אחר להבדיל וכדומה, מותר ככה לעשות. וגם כאן, אבל הוא לא עשה ככה, הוא היה אחרי זה, גמר לתפילה, הולך לחפש במוסיוף, בזכון מוישה, לחפש עוד מניין כדי לקרוא שם, לשמוע שם ספר תורה. הוא אומר, טוב, זו חובת ציבור, זו לא חובת יחיד. אתה מגיע במוחן לכולל בשביל זה, יש לך חברותה, ומחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. בין הזמנים שאין לך חברותה, תחמיר על עצמך. ואתה מבטל אחרים. זו הסיבה אחת. סיבה שנייה שלו, ברור שהיה צדיק, היה נוסע בקו 15. אתם יודעים, באוטובוסים של החרדים, תמיד עמוס, תמיד מלא אחד על השני. כשהיה רואה אוטובוס מתמלא, היה יורד. למה הוא פחד? שאולי יהיה תמיד עמוס, יבואו שם גם נשים, מה ייגע בנשים, איך אפשר? טוב, הוא לא מתכוון, זה לא, זה פסיק ראשי, לא מתכוון. מה, לא, הוא היה מחמיר, יורד, אוטובוס הבא. אוטובוס הבא מלא, הוא לא עולה. מחכה עד שבועות ראש נשי, היה לו חומרות חסידיות שהוא עשה, ספוטי את זה למרן. טוב, תראה, אברך הזה צדיק. הוא מגיע מוכן לישיבה בגלל הסיבות האלו. ותתן לו, כל יום $3 תתן לו. ומי ירבו כמותו בישראל. שם ישראל, היום הוא תמיד חכם. ראש כולל באיזה מקום, ראש כולל, תמיד חכם חשוב. תוך יראת שמיים הוא עשה את זה, לא שזה היה חסידות של שוטים, אלא תוך יראת שמיים הוא עשה את זה. הלכה, אבל למעשה, אדם שהפסיד חלק מהקריאה בציבור, בספר תורה, לא חייב להשלים את זה. זה הלכה. חומרה, תבוא על הברכה. מהדין, לא צריך. עכשיו, פרשת זכור זה לא ככה. פרשת זכור זה חובת יחיד, חובה כל אחד ואחד. יש דין שומע כעונה. השליח ציבור קורא בספר תורה, פרשת זכור, הציבור שומע כאילו קוראו בעצמם את פרשת זכור. זה חובה כל אחד ואחד, כמו קידוש. ישבה כל אחד ואחד להגיד את הקידוש, או לומר את ההבדלה. זה שומע כעונה, גם כאן. ספר תורה, לפי מה ש... מקבל בברכה לכבוד ראש הישיבה, ראש ישיבת פרת יוסף, מורנו הגאון בי משה צדקה, שם ישמרו וחייהו, שביקשתי ממנו
שיבוא לכאן לחזק את הציבור על מה שדיבר ראש ישיבת יקיר ירושלים, הרב יהודה כהן, וגם אנחנו בתוך דברנו רמזתי על זה. השבוע היה כנס דיינים, ימי עיון, 3-4 ימים, תספו כל הדיינים, קרוב ל-100 דיינים, ודיברו כל מיני דברי תורה. אני ביקשתי מהם, ביום הראשון, איך שהגעתי שם, ביקשתי מהם שיתנו הוראה לכל עובדי בתי הדין, לא נדבר על הדיינים, אפילו על עובדים, שלא יהיה להם טלפון לא כשר. יש היום ברוך השם טלפון כשר, גם סוג טוב יש, שאפשר לעשות כל מיני דברים, הדרך, איך עשה בדרך, להגיע לכל מקום זה, אבל כשאייפון לא כשר, חס ושלום, זה נקרא אייפון, זה שם עוד כאלה, אסור שיהיה דבר כזה. ולא רק העובדים, כל שכן, הדיינים, הם נותנים דוגמה, באים בני ישיבות, יש להם בנים, יש להם חתנים, באים בני ישיבות, רואים אותם, זה דיין בישראל, זה רבי בישראל, ויש לו דבר כזה. לי ברוך השם, מעולם לא היה לי טלפון, אין לי טלפון ולא יהיה לי טלפון, לא קשר ולא לא קשר, בשביל מה צריך טלפון בכיס? זה רק ביטול תורה, זה רבותיי. אדם באמצע הלימוד פתאום משהו מנקר כשלו מנענע, רץ באמצע בשביל מה? היה ציפה מברך בכולל, היה יוצא כל כמה זמן, היה יוצא באמצע הסדר. אתה יודע מה אתה יוצא כל רגע? אומר אשתי בחודש התשיעי, ויהיה נפחד שתילד, אני נענע טלפונים. אבל אנחנו איך עשינו? לפני 30 שנה, 40 שנה היה טלפון בכיס, לא בכיס ולא בקיר, לא היה טלפון. וילדו אנשים וכל היה בסדר. הכל תלוי ברגעי, זה סתם ביטול תורה, הטלפונים האלו. אתה אדם שמגיע, אני חושב, כל הכוללים, צריך לגזור גזרה. טלפון קשה אני אדבר, דבר לא קשה, מה דחר שומע. איך שמגיעים לכולל, יהיה איזה קופסה, סגורה מפתח, ראש הכולל יקפיד, לא יהיה טלפון. מ9 עד 1 אין טלפון, כמו שהיה בזמננו. איך אנחנו עשינו, איך אנחנו גדלנו, איך אבותינו גדלו. מה צריך כל שנייה להפסיק ביטול תורה, זה נדבר על טלפון כשר. טלפון לא כשר, רבים חללים מפילה. וכן קראתי להם, בכנס הדיינים שהיה שם, אמרנו להם שאף אחד שלא יעיז, יהיה לו טלפון לא כשר. אמרו לי, בעיה שתקציב, לא תקציב. התקציב, לבית מלון יש להם תקציב, וזה אין להם תקציב, מה בתקציב? אם רוצים אפשר למצוא איזה סעיף ולהעביר את זה. יש פה חבר כנסת ניסים זאב, נגיד לו שימצא להם איזה תקציב, להחליף את כל הטלפונים. אסור שיהיה לדיין בישראל, אסור שיהיה לו עובדי בתי הדין, אסור שיהיה לרב עיר, כל איש ציבור רב שנותן דוגמה לרבים, טלפון לא קשר. לכן ביקשתי מכבוד ראש הישיבה שיבוא לכאן לחזק את הנושא הזה, כי אני יודע עד כמה רבים חללים מפילה הדבר הזה. צריך לחזק את זה, וישמו שם חכם ויוסף לקח. בכבוד כבוד הרב. כבוד הרב הראשי לישראל ויצחק, שם יאריך ימה בטוב, שנותה בנעימים, להגדיל תורה ולהדירה. ברוך השם שלא ישבית לנו גואל, שבמקום הזה, שעדיין במקום מור אביו, רבנו עליו השלום בעובדיה, ששנים שנים מקביץ תורה פה, ברוך השם שבינו ממשיך, זה כאילו שעוד עדיין הוא ממשיך, כמו שהגמרא אומרת, כאילו הוא לא מת. בוודאי בוודאי סתותיו דובבות, והשם יתן לו אריכות ימים לרבי יצחק, להגדיל תורה, ושהוא הולך ממש בדרכו של מור אביו, לא תגור מפני איש, להמשיך ולחזק את היהדות, שזה יסוד היסודות. מוריי ורבותיי, כבוד רבי יהודה, כבוד הקהל הקדוש, כבוד הרבנים, מה אני אוכל לדבר, כבר ודאי דיברו, אבל כל חיזוק זה דבר גדול, כמו שהרב ביקש, אני לא סירבתי. פסוק אומר, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל. מה פתאום עכשיו היקהל משה את כל העדת בני ישראל? תמיד משה רבנו לא יקהיל. הוא יושב רבנו, יושב ואומר דרשה, ואומר את התורה של מה שלמד את חשבו רוחו. מה זה פה היקהל משה? אומרים המפרשים, היקהל הזה משה, זה תקוף סמוך לעבון העגל. הלו, עבון העגל התקהלו אצל אהרון הכהן, ורצו לעשות עגל. היה התהקלות בלי חוקית. התקהלות עצומה, נפה מאיזה צרות צורות. עד היום אנחנו סובלים מעבון העגל. ככה כתוב, שאין פורענות, שאין בה מעבון העגל. אז בא משה רבנו, אמר, עשיתם התקהלות, גם אני עושה התקהלות. עכשיו נעשה התקהלות של קדושה, התקהלות של עד שמיים, התקהלות של קדושת משכן. גם פה, עכשיו במקום הזה, ולא רק במקום הזה, כל מוצאי שבת, עושים פה התקהלות נגד העבודה זרה. אבל העבודה של הדור הקודם זה היה עגל. וגם זה המשיך בכל הדורות, זה חריב את מקדשנו, את הכל. עד שביטלו את העבון עבודה זרה. אבל העניין של עריות זה לא ביטלו, זה עדיין נשאר, יש לנו 3 עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, גילוי עריות זה כמו עבודה זרה, העבירות החמורות,
וזה עדיין ממשיך. בכל דור ודור יש מין יצא הרע אחר. והדור שלנו עכשיו עקבתה דמשיכה, שכתוב בגמרא, עקבתה דמשיכה חוצפה יסגה, יהיה הרבה הרבה צרות, הרבה הרבה צרות, אומרים הגמרא, אתם להחמיני, זה הפירוש מהצרות הרוחניות, כמו שיש היום, צרות נגד בני הישיבות, הצרות האלה. היצא הרע עשה חוכמה גדולה, מה זה חוכמה גדולה? חכמה להרע, כמו שאומרים, רוצה להפיל אותה, רוצה להפיל בעקבתה דמשיכה, שזה אז המלחמה הגדולה בין הקדושה לסתרה אחרה. אמרתי פעם, משל, היצר הרע עשה אסיפה. אסיפה גדולה. אמר, מה נעשה לאלה החרדים? מיום ליום הם מתגברים, עושים ישיבות, עושים סמינרים. מה נעשה? איך נפיל אותם? אמר לו אחד פשוט. תעשה להם סעודה גדולה מאוד. אבל בתוך הסעודה תכניס כדור של רעל בכל מצלחת. ואז הכל יסתדר. ככה אמר לו. תן להם שיעשו ישיבות, תן להם שיעשו סמינרים, יעשו הכל. אבל תן להם טלפון. היום בדור שלנו איך אפשר בלי טלפון? איך אפשר? אז כל אחד יש לו טלפון. בטלפון תכניס איזה משהו. אחמנה לצלן, עריות. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה לאו דאורייתא. אין הבדל. אם אדם אוכל נבלות וטרפות שכתוב לא תאכל נבלה, לא תאכל טרפה, לאותו אדם שמסתכל באסורים בעריות, כשאדם הולך ברחוב צריך לשמור את עצמו, כמה שיכול שומר את עצמו, אבל לא יכול לסגור את העיניים ברחוב. אבל אדם שקונה טלפון בידיים במזיד, זה מומר לדבר אחד. והוא לוקח את הטלפון הזה ומסתכל בו, הוא רשע גמור. עליו עשו לו ללמוד תורה, כי הפסוק אומר, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לתפר חוקיי, ותסער בעתי על איפיך, ואתה שנאת מוזר, ותשלך לבריי אחריך, אם ראית גנב ותירץ עמו, ואם מנאפים חלקיך. התורה לא אמרה שהוא נואף, רק חלקו עם הנואף. זה מי שמבטיח את הטלפון, הוא לא נואף, אבל הוא חלקו עם הנואף. והתורה אומרת, אל תלמוד תורה. תסתלק מהישיבה, תסתלק מהתורה, כי אם מנאפים חלקיך, אתה מסתכל במקום כזה. אבל מוריי ורבותיי, בא אדם ואומר, אני לא מסתכל. אני צריך את זה בשביל כך, בשביל כך, אני לא מסתכל. זה הטענה שלו. בואו ונענה. זה שמסתכל, כמו שאמרנו, זה רשע גמור, אסור להכניס אותו לבית הכנסת, אסור שיתפלל, זה מומר. אדם שבא חזיר ורצו להיות חזן. נו, מה תגיד עליו? זה מן אדם זה? אבל נגיד אדם שבאמת לא מסתכל. וגם בשמיים מיידים לא מסתכל. מותר הוא אסור. יש ראיות גמורות שהאדם הזה רשע. אפילו שלא מסתכל. נביא דוגמה. נגמר כמה דוגמאות יש, אבל נביא דוגמה אחת. יש לנו הלכה. תלמוד תורה כנגד כולם. אין דבר כמו תורה. כל המצוות בטלות כנגד תורה. כל המצוות, אין כמו תורה. ישנם בחורי ישיבה, ברוך השם, בימינו, גם כן, שלא יכולים רגע אחד לעזוב את התורה. מתמידים עצומים. והנה, מתמיד אחד, שהוא לא יכול להפסיק מהתלמוד תורה. יום אחד ההורים שלו נסעו. ואז בזמנם לא היה חשמל, היה נרות. מה שואל את הרב, אומר לו, תשמע, אני לא יכול בלי תורה. וההורים נסעו. ואני רוצה ללמוד. אומר לו הרב, כל מילה שאתה תולמד, אתה עושה עוון. אומר, מה זה? תורה כנגד הכל. אדוני, כל התורה בשביל לקיים. רבותינו אמרו, גזרה שמייתה. מה אני אתה? אני לא אתה, אני מחלל שבת. התורה, החכמים אמרו גזרה שמי אתה. והגמרא סיפרה לנו על גדולי ישראל. התורה אמרה מה שהתורה, לא מה שהשכל שלך אומר. מה שהתורה אומרת. החכמים אמרו גזרה שמי אתה, אסור לך ללמוד. יותר טוב תשב בטל, לא תלמוד תורה, ולא גזרה שמי אתה. אפילו שתלמוד תורה כנגד כולם, בזמן שישוע בן נון בא במלאך ראה אותו, והיה מלחמה, אמר לו, על מה באת? אמר לו, על ביטול תורה באתי, לא על באתי שלא עשיתם קורבנות. כל כך חמור תורה, אפילו במלחמה צריכים ללמוד תורה. אבל אם אדם יבוא לידי איסור, לא שווה שילמוד. שמוריי ורבותיי, אם מבטלים את התורה שמייתה, ולא חוששים הבן אדם הזה שמייתה את הטלפון ויסתכל, אם כל התורה בטלה,
ובשבילו, מה הוא מלאך? ואם הוא חושב ככה, זאת אומרת שהוא חולק על דברי חכמים. זאת אומרת שהוא לא מאמין בדברי חכמים. אז זה כבר קרובה לכפירה. אם חכמים אומרים גזרה שמייתה, גם פה אתה חושב שמייתה. איך אתה לא חושש? מה, אתה כל כך צדיק? הרי אנחנו רואים גדולי ישראל נכשלו בזמן שעשו נגד משהו קטן נגד התורה. שלמה המלך, מי יכול לדבר על שלמה המלך? אם לא שהתורה הקדושה אמרה, דיברה לנו. אמר, לא ירבה לו נשים. אמר, אני ארבה ולא יחטא. אני ארבה סוסים ולא יחטא. בסוף מה היה? מה היה בסוף? נורא והיום. מי יכול לדבר על שלמה המלך אם לא שהתורה דיברה עליו? שילמד אותנו מוסר, שאפילו גדול כמו שלמה המלך, שאין אדם בעולם, בהיסטוריה, מתחילת היום, בריאה עד היום, יהיה אדם גדול חכם ממנו, אין. בכל זאת התורה אמרה, שהוא נכשל. אם התורה אומרת לא, את תגיד כן. אז מי בא ואחד ואומר, אני לא אסתכל, אני לא אראה, אני יש עבודה, לא עבודה, כל דבר יש פתרון, מורה ורבותיי. האמונה צריכה להיות אמונה, ואם שאתה חסר לך בעריות, אלא חסר לך גם באמונה. כי אם אתה לא חושד את עצמך, אדם הולך מקום סכנה, לא מפחד, זה סימן שהוא לא מאמין שזה סכנה. אם אתה צריך להאמין, רבותינו כל כך עשו סייג, מה זה איסור ייחוד? מה זה איסור ייחוד? יבוא אדם צדיק, אדמור שבאדמורים, ויעשה ייחוד, אומר לו, אתה חטא, חוטא. הגמרא אומרת על רב שהיו כמו מלאכים ועל זה הם זהרו מפני זה, מפני זה, מפני מתים, מפני... איזה ייחוד, מה ייחוד? אין לנו להתחכם על חכמים. כשהוא ברא אורייתא, הסתכל בעלמא ברא ואורייתא, אנחנו לא נתחכם על התורה. אנחנו מאמינים. אם חשש שלום אדם לא מאמין, זה חשש אפיקורסות. אם התורה אומרת צריכים להיזהר מייחוד, אז כל שכן שיזהר ייחוד מטלפון, מה ההבדל בין זה לזה? אמר לי, אמר לי שישיבה אחת של בעלי תשובה, אמר לי דבר יפה מאוד, יש לו תשובה, בעלי תשובה, ישיבה גדולה מאוד, שבאים אצלו בעלי תשובה, אז בהתחלה הם באים עם טלפונים, עד שיחזרו בתשובה. אז הוא אומר, שהוא לוקח, הוא שם את זה בארון, והוא שם שני מפתחות. מפתח אחד בשבילו, ואחד מפתח של החבר שלו, של המשגיח. למה? שלא יהיה לו ייחוד, יפתח את זה את הארון, פתאום יראה אותו, יתייחד עם הטלפון, אם כן מה עשינו? עושה שניים, שלא יוכל לפתוח אחד. השלב והשחרקו. וזה אמת, יותר גרוע מייחוד. זה יותר גרוע מייחוד, למה? מייחוד מאדם לא יעשה עבירות, אבל פה, ברגע אחד יסתכל. מוריי ורבותיי, זה מזעזע, מזעזע. לא לחינם יש לנו מחלות. מה יעמף במחלות האלה? כל שניים, שלושה אנשים פתאום חולה, מה קורה? כפי שיש מחלות כאלה רוחניות, והמחלות האלה גורמות למחלות, השם ישמור אותנו. היינו צריכים לצעוק יום ולילה ברחובות על הטרות האלה. צרות רוחניות, צרות גשמיות, ואנחנו יושבים בשקט, צריכים לראות מה לעשות, מה לבטל. מי ששובר את הטלפון, כמה באים, ברוך השם, כמה אחדים באים, שוברים את הטלפון, אני אומר לכם, תדע לך, אתה שובר פה את הטלפון, אתה שובר את הגזרות למעלה. מידה כנגד מידה. כל אדם ואדם צריך לדעת, יש חשבון. כל ישראל ערבים זה לזה. לא יגיד אדם, אני לא אין לי טלפון, מה אתה רוצה ממני? מה אני צריך להסתכל? לא, אם החבר שלך יש לו ואתה לא משפיע עליו, כאילו שאתה יש לך. כל ישראל ערבים, מה מסכן הערב? לא לבא ולא כלום צריך לשלם. ככה זה. ככה אתה עושה לנו ערבות. עלינו להתחיל ולצעוק ולדעת ולהתריע שזה הצרות גורמים מהדברים האלה. השכינה בורחת. אם השכינה בורחת, מה זה שווה? אדם בא לבית הכנסת, להתפלל. שמה אנחנו באים לבית הכנסת? נשאר בבית להתפלל. אלא שבבית הכנסת יש שכינה. ואם השכינה רואה ולא יראה בך ערבת דבר, משם מאחריך. השכינה בורחת. אז נגרש את השכינה, נגרש אותו, ולא נגרש את השכינה. מוריי ורבותיי, אנחנו מאמינים בני מאמינים. אנחנו לא מדברים באלה אפיקורסים, שהם לא מאמינים, אין לנו מה לעשות איתם. שם מרחם. עושים עלינו גזרות, רוצים לבטל עלינו את התורה, רוצים הכל. אבל אנחנו החרדים צריכים לעמוד בפרץ שלא אף אחד בשום בית לא יגרש את השכינה. איש ואישה שזכו שכינה שרויה ביניהם, הוא מגרש את השכינה בזה שמכניס את המכשירים לבית, מכניס מחשפים, מכסנים כל הדברים האלה בתוך הבית שלו. זה בית של קודש, בית של תורה, בית של עד שמיים.
אני אגיד לכם עוד ראיה. הראיה הזאת השנייה עוד יותר מזעזעת. אבל זו ראיה שיש להשיב אותה. אני שמעתי גם כן מהרב פעם, אמר שמול אביב גם כן אמר. אבל אני אמרתי זה משנים, זכיתי לדברים האלה. יש גמרא. נצייר את זה אולי, נמחיש את זה יותר. ידוע, אדם אין אדם שיחיה כל החיים. כל אדם ואדם, הוא גומר את החיים שלו, מתחיל חיים חדשים בעולם הבא. ואז דנים אותו. לפני שנכנס, יש בית דין של מעלה. מי זה הבית דין של מעלה? אומרים בספרים, זה הרבנים שהיו באותו דור. שכבר עברו, הם אדם, כל דור יש לו מכשירים אחרים, כלים אחרים, מודה אחרת. אז הם יודעים טוב בדיוק מה זה. אז בית דין של מעלה באים ודנים. ואז אדם רועד, זה כמו שכתוב, זה לא כמו בית דין של פה, זה בית דין של מעלה. אם יכפור, אוי ואבוי, בנסים, בנסים גאון, אם יכפור וואי לי, איך אפשר, לא אפשר לרמות, אי אפשר לעשות כלום, הכל, אין עורך דין, אין שום דבר, הוא הדיין, פחר עצום. ואז הוא הולך לגן עדן, יש לו שני מקומות, או פה, השם ישמור אותנו. שהשם יזכה אותנו, שלא נחטא ולא נכשל. אז שואלים אותו שאלות, שואלים אותו גם כן. היה לך טלפון או לא? זה רועד, מה יעשה? אומר, כן, היה לי טלפון. שואלת עוד שאלה. הטלפון שלך קשר או טרף? זהו, התחיל לרעוד לגמרי. אבל כבוד הבית דין, הטלפון טרף. אבל כל המלאכים יבואו פה ויעידו, שאף פעם לא פתחתי אותו לדברים רעים. אף פעם. רק לבית או לעבודה. אבל אני אף פעם לא פתחתי אותו. ואז כשבית דין שלמדת, שיש משל שאלה כזאת, מה עושים? אומרים לבעל דין, לזה, זה החוצה, והרבנים שמדנים ביניהם. צד אחד, זה אדם צדיק, היה לו טלפון, אף פעם לא פתח אותו, מה אתם רוצים ממנו? צד שני, אבל איך היה לו טלפון כזה? איך לא פחד? פתאום אומרים לו, טוב, תביא גמרא. אומר, אין, סוג, כמו שבבית דין שלמדת, מביאים גמרות, מביאים שחר ערוך ועיינים. תביא גמרא, אומרים לשמש בדין, לך תביא גמרא, לך מביא גמרא. איזה גמרא אני אביא? אני אביא מסכת בבא בתרא. תפתח לנו שמה, בדף נון זין. לא, פותח. שמה הגמרא מדברת, שהגמרא משבחת אדם שהוא לא מסתכל. כתוב, מקודם בזמנם, לא היה כמו לנו מכונת כביסה, ברזים, דברים כאלה, מסכנים. אפילו מים בברז, לא ברז ולא שום דבר. אם רוצים לעשות כביסה, היו הולכים לנהר, ושם היו מחפשים. אז מובן שאדם, נשים שישבות בכביסה, בנהר, לא יש לנו כוח בצנעות, צריכים להכניס להגיעה בני אדם. והאדם הזה עובר, הוא סוגר את העיניים שלו, שלא יסתכל. הגמרא הפסוק אומר, עוצר עיניים מראות ברע, הפסוק מברך, הוא מרומי משכון, סלעי מסגבו, משבחת אותו הפסוק, משבח אותו הפסוק. שואלת הגמרא שמה, זה היהודי הזה שאתה משבח אותו, ואתה מברך אותו, מפני שהוא עבר, והוא לא הסתכל. האדם הזה היה לו דרך אחרת ללכת, הוא רק פה. אם היה לו דרך אחרת ללכת, אומר השבם שמה, אפילו יסגור את עיניו, הוא רשע. הוא לא כל הדרך סוגר את העיניים, הוא נקרא רשע. למה? נכון שאתה לא מסתכל, אבל מי הכריח אותך ללכת מהרחוב הזה? אולי תחשוב בדעתך, אולי פתאום יפתח לך העין. בן אדם, איך אתה הולך מהרחוב הזה? איך אתה הולך ממקום סכנה? אדם יש לו דרך של סכנה, זורקים שם מרגמות, פצצות, מורגים פגזים, ויש לו דרך, אין בו פגזים. ילך ממקום של פגזים? לא ילך. אלא מה? יכול להיות שהוא לא מאמין שיש פגזים. אתה לא מאמין, כי אתה לא מאמין שאתה יכול להתנקשן. אז הוא נקרא רשע. אפילו שסוגר את העיניים שלו, נקרא רשע. אומרת, הגמרא שאין לו דרך אחרת. עכשיו בואו ונסתכל. הטלפון הזה, אין דרך אחרת? אין דרך אחרת. רק לקחת טלפון טרף? אפילו בכל הדורות חיו, בלי טלפון אפילו. אני מכיר אדם עסקן, מסוחר, ותמיד חכם והכל, ואין לו שום טלפון, אפילו כשר. אפשר לחיות גם בלי טלפון. טוב, לפחות תיקח טלפון כשר. אבל איך אתה לוקח טלפון טרף?
יגיד אני צריך בשביל זה, נגיד לו אתה צריך בשביל, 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 תחלל שבת בשביל עבודה, תחלל שבת בשביל תאכל בשר טרף, תלך לרבנים, תמצא את הפתרון שיהיה לך בסדר, אבל לא תעשה דבר שאסור, שיהיה לך בשר טרף ביד. מוריי ורבותיי, אני מזעזע מהדבר הזה. ולפעמים רואים אדם חשוב, יש לו בידו טלפון, זה חילול השם, זה יותר חמור מכל העוונות. חילול השם, הגמרא אומרת, רבי יוחנן אמר, איך ידמה חילול השם, שהולך 400 בלי תורה ותפילין. או, זה חכם, תראה, הוא לובש בלי, לא לומד, לא לקח תפילין. מה, זה בן אדם? לא. אדם חשוב, בידו טרף, בידו טלפון, אפילו שהוא לא מסתכל. כמו שאמרנו, זה לא ראייה. גמרא מפורשת, אף אחד לא יכול לפחות את הראייה הזאת. היא כדר כאחרינה, מה יש? ואיך אתה לא מפחד שמת יפתח? אחד אומר, אני לא יכול, אבל הילדים שלי לא נותן להם. שוטה שבעולם. אם האבא שלך, אם האבא, ילדים רואים את האבא שיש לו את הטלפון הזה, הילדים שיותר טוב ממנו יהיו. מה השטויות האלה? תמיד, גם במדם בדור ההוא שהיה עבודה זרה, גם כן היו אנשים שאיך עשו עבודה זרה. אמר לו, אם היית במקום, בזמננו, היית לוקח את המעי שלך ורץ. יש יצררה. בלי תצלתם. גם יש היום יצררה של טלפונים. יש יצררה של מחשבים. אל תקרא מחשב אלא מחשב. מה צריכים לעמד למת הילדים דברים כאלה? ואתם יודעים מי יעץ כבר את העצה של הטלפונים? זה העצה קדומה, קדומה. היה תמיד חכם אחד, אמר לי, קוראים לו הרב עופר. החכם הזה הביא ראייה, אמר, זה העצה של בלעם. זה כמה שרצו ישראל, לא יכלו. בלעם כמה שרצה לקלל את ישראל, לא יכל. ככה וככה וככה, פתח לו את הפה, ברך אותם. דבר אחד הכשיל אותם, איזה היה? זה מה שעשה להם טלפונים. איך עשה טלפונים? הוא אמר ככה. הוא שם בהתחלה קיוסק. הקיוסק הזה, יש שם יין, יש שם משקאות חריפים, כל מיני משקאות, כל זה. ואלה באו מהמדבר, לא רגילים, לכל מן. ותראו, עם משקאות, איזה יופי. אז כולם שם מזקנות, ככה, מה יש בעיה לקחת זאת? בפנים, שם שם את הצעירות. אז כמה זה עולה? עולה ככה, פתאום שם יוצא בחוץ. בוא בוא אצלי, תקבל חצי מחיר. נכנסים בפנים. מי שם שם את הצעירות? אז זה עשה בלעם. אמר, אם נשים את הצעירות בהתחלה, כולם יברחו. נשים פה את הזקנות, ואחר כך גם פה. אמר, זה טלפון. אין בזה שום דבר. טלפון, עשויים שם לי טלפון. אחר כך שם שם את הצעירות. הכניס בפנים שם את הטלפון, ואז במהלך חס ושלום קרה מה שקרה. יש עוד הרבה הרעיות הרחוב, אני לא רוצה לרבנים נמצאים פה, לא רוצה להאריך את זמנם. אבל כל פנים, אנחנו כולנו צריכים לדעת שהמצב היום, מצב נורא והיום, לדאבוננו, באים לגזור עלינו גזרות שלא היו ולא נבראו. רוצים לגזור עלינו גזרות לבטל את התורה, שהתורה היא חיינו באורך ימינו. אם שעה אחת יהיו בלי תורה, העולם יהפך. כך כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זה גזרות שהיו פעם, בזמן חנוכה, בזמן מתתיה, בזמן זה. אלה הגזרות של ביטול תורה. אוי לנו שקרה בימינו הדבר הזה. עלינו להתחזק יותר, ויקהל משה, להקהיל קהילות עוד יותר של תורה, כמו שיש פה. זה מבטל עבודה זרה, מבטל את העוון של העריות, מבטל את העוון הזה של העבודה זרה של היום. צריכים אנחנו להתחזק יותר בתורה. כל אחד ואחד ישפיע על חברו, שישבור את הטלפונים האלה, וכל מי ששובה את הטלפון, החשבוך ישבור לו את הגזרות שלו. שידעו כולם שאין לנו בלי תורה, יש גמרא מפורשת, עומדות היו רגלינו בשערי ירושלים. אמר, מי זכה להיות עומדות רגלינו במלחמה? בזכות שלמדים תורה בירושלים. המטופשים האלה מסכנים את כל הצבא, מסכנים את כל התורה, הם אפיקורסים, לא מאמינים בתורה, לא מאמינים בכלום. הגמרא אומרת על אחאב שכל הזכות שלו היה, אפילו שהיה חצי זכויות, שהיה נותן מלאי לתמיד חכם. הטיפשים האלה רוצים לעצור, מפקשים מהם, מועצרים את האלה, עושים לעצמם, מסכנים את המדינה, מסכנים את כולם, הם אפיקורסים, לא מאמינים, אבל אנחנו מאמינים בני מאמינים, מסרנו נפשנו כל הדורות, וגם עכשיו צריכים למסור נפש, בשביל התורה הקדושה, ומאמינים בהשם יתברך, והקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו כל מיני גזרות חשות ורעות, רוחניות וגשמיות, והשם יאריך ימה בתורת רבנו יצחק, וביהודה וכל הרבנים וכל הקהל הקדוש, יזכו לחיים טובים. כולנו נזכיר את מיני משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן.